חמוד שלי אלמוג, אמרו לי לא לחפור ובלי דברים מהתנ"ך ובלי בלגנים ולא כלום. אז רק להגיד לך שאני נורא אוהבת אותך ואני געגע אליך ואני מפרגנת לך הכי בעולם. ותודה על הכל, תודה על השיחות, היום כבר שחררנו יותר, ותודה על הלימה. וזהו, ותהיה בקשר, דיר בלק, אם לא אני אגיע, לא יודעת, עד סוף העולם איפה שאתה, ואני מתה עליך. שמחתי מאוד להכיר אותך, בהתחלה שנאתי אותך, כי היית נראה לי הכי מתנסה בעולם, אבל שמחתי להכיר אותך, ואתה יודע, אני נמצא פה הרבה שנים, ועוברים ובאים מלא אנשים, ועוברים והולכים ונכנסים, אבל כן, זה קלישאה, אבל כן השארת משהו, וכן השארת חותם, עשית כאן הרבה לאנשים, ונכנסת לי ללב בכל אופן, ולמדתי ממך הרבה, ואני מאוד אוהב אותך, ואני שמח שאתה באמת פורח מהרגע שעברת לתל אביב. כולם כזה משתגעים עליך חתיך וזה, והייתי אוהב להרגיז אותך, שאני הייתי אומר חולו משהו, אני לא אוהב. אז זהו, אז תהנה לך, וזה הזמן וזה הרגע, וכן תעשה את זה, ותעוף ואל תפחד, תעשה רק מה שאתה חושב, וגם אם תטעה זה לא נורא. אני אוהב אותך מאוד, שיהיה לך הרבה בהצלחה. טוב, אז מה? מילות פרידה? כאילו זה לא בשבילי, כפי שאתה יודע. אני מסוגלת לפקוד כאן עוד שנייה, אבל אנחנו ממש לא נפרדים, מבחינתי זאת רק ההתחלה שלך. אני בטוחה שתגיע להודו ותגיד, היי, את באה? היי, מדבר, סתם לא. שלום, את באה? איזה יפה, סתם גם זה לא. אני פשוט כל כך אוהבת אותך, שאני לא ממש יודעת מה להגיד, חוץ מזה שאני מרגישה יותר נכון בטוחה ויודעת שאתה תצליח בכל מקום שתלך אליו. אתה מוכשר, אתה חתיך, אתה אישיות, אתה הפרטנר הכי טוב שיכולתי לבקש לעצמי, ועצוב לי שאתה כבר לא. אני נהניתי נורא לעבוד איתך, אני חושבת שאתה, אני בלחץ, אישיות מהממת, אני אוהבת אותך, אני מחזיקה ממך, אני מפרגנת לך, ואני רוצה שתעשה חיים, זה הגיל, לא, אני כבר זקנה, עברתי את זה. כן, צוחקים עליי פה, כפי שאתה שומע. תעשה חיים, תחזור ללימודים, תעשה פאן, תעשה את כל הדברים האפשריים שם בהודו, whatever. תהיה מי שאתה, אני אוהבת אותך, אני מאחלת לך בהצלחה, תפרוס כנפיים, תעוף, ותדע שהייתה לך מורה מעולה, סתם לא. אני אוהבת אותך, שיהיה בהצלחה. אלמוג היקר, המון געגועים, אתה ממש תחסר. אני רוצה לאחל לך נסיעה טובה והצלחה, ואמן תחזור עם הזנב בין הרגליים כמו זפל לעבוד איתנו פה ברשת, כי אנחנו פשוט באמת נתגעגע אליך מאוד. הכי שמחתי בעולם שעזבת את ירושלים ובאת אלינו לפה, ואושר גדול לראות אותך כל פעם מחדש, ואמן שתצליח ותגדל ותחזור עם המיליון הראשון שלך כמו שצריך. ואנחנו חוגגים במוצאי שבת באביתה, לא לשכוח, כן. זהו, נסיעה טובה מתוק. אני מאחלת לך המון בהצלחה, תהנה, סע בשלום, תחזור לשלום, עושה חיים, עושה כסף, ואמן תחזור אלינו. אני מאוד אוהבת ומעריכה אותך, ובאמת מאחלת לך המון בהצלחה. נסיך, המון בהצלחה בחול, תהנה, תבלה, תמצא המון ככה, אתה יודע מה, ותחזור אלינו כמה שיותר מהר. אוהבת אותך. עולה לי ולא יורד לי, עולה לי ולא יורד לי, עולה לי ולא יורד לי, עולה ולא יורד לי, ולא יורד לי, ולא יורד